תתחילי. לא, קודם צריך להשאיר. קודם תדליקי נרות, לא? לא, אני הדלקתי. כבר הדלקת נרות? אוקיי. שלום עליכם, מלכי השלום, מלכי עליון. מי מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. לולי, את יכולה למזוג קצת יין ולעשות את הקידוש? לא, את. אני עושה קידוש? לא, את תחזיקי איתי ביחד. כי הוא נשפך אחרי זה אם את תחזיקי לבד. אוקיי, אז תמזגי את היין. עכשיו, אמא, תחזיקי בזהירות איתי. אוקיי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. עכשיו את תשתי. שבת שלום. שבת שלום. את יכולה לשתות גם. עכשיו מה עושים? חותכים את הלחם? לא. עושים המוציא? אני רק פותחת את הסידור ואני אומרת לכבוד שבת, לכבוד שבת. לא, שלום לך אורחת, שלום לך שבת. חיכינו, סוף סוף הנה בת. הבית שטפנו, פרחים לך כתפנו. פרסנו מפה לבנה על השולחן. הנרות מאירים, כל הבית מוכן. שלום לך אורחת, שלום לך שבת. חיכינו, סוף סוף הנה בת. אוי מילי, זה היה מקסים, ממש מקסים. עכשיו בואי, את תחזיקי פה ואת תחזיקי פה. אוקיי. אחת, שתיים, שלוש. למשוך? כן. חלה. הנה. תעשי כמור. אני אעשה כמור. כמור. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. לא אפשר לאכול עדיין. עדיין אי אפשר לאכול? אוקיי. אז מה עכשיו עושים? שמים יין בכוס. אבל עשינו קידוש כבר. לא, שמים יין בכוס אחרת. בכוס ששותים? כן. אוקיי. לא בגביע. הבנתי, אוקיי. זה בשבילך. Thank you, תודה. אם ארבל ירצה מהיין הזה, אז תתני לו עם הכפית. בסדר, אני אתן. אבל ארבל יכול לשתות יין? לא, הוא רק יכול עם האצבע. טיפה עם האצבע, נכון? אבא שם לו קצת בפה? כן. לא הרבה. זה מסוכן בשביל ארבל. נכון, לולי. את רוצה אולי לתת לי חתיכה מהמוציא? לא. לא? לא אוכלים את זה? אפשר. אוקיי, אז אולי... רק אם מסיימים את האוכל. לא, אבל אבא עושה המוציא, הוא קודם נותן לכולם. נכון?